שלום וברוכים הבאים למתכונים של יהודים. היום נעשה אוזן המן. קודם כל נתחיל באבקות. אם אבקה לבנה, אומר קצת אבקה לבנה, קצת אבקה שחורה, אבקה צריפה, קצת משהו צהוב, שים קצת ביצה סרוכה לתוך התערובת, זה מוכן, נגדיל אותו, נגדיל אותו עוד, נגדיל. הוא גדול, הוא גדול. עכשיו נעשה עיגולים. לעיגולים נדחוף איזה שליחתה של משהו, עכשיו למתכון הסודי. הכי חשוב לצפות את הכל בשכבה עדינה של מוחמד או אחמד, אבל שיהיה קטן. תפדל יא זלמה, חג שמח. טוב, על פי דוקטור מוסטפה אלדאווי, בכיר לשעבר בחמאס, הפורים הוא חג שבמהלך החג, זה הדברים הקלים שאומר, במהלך החג הזה היהודים מתלבשים באופן מוזר. נכון, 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 נכון. זהו החג שעמי אירופה שנו ותאהבו, ובגללו יחלו שהיהודים יעזבו. זה אני לא יודע, לא יודע כמה זה השפיע. היהודים שחיו באירופה היו רגילים להפות מאפה גדול לרגל החג. נכון? זה נכון, נכון. אגב, זה נכון לכל חג. לכל חג, תמיד אופים מאפה. רגע, עכשיו רגע, תן לי לך. רגע, אבל... מאיפה זה? המאפה הזה היה מעול בדם קורבן, אותו בחרו מבין אלה שאינם יהודים. לרוב הקורבן היה ילד קטן, שהיו מכניסים אותו לחבית מכורת מלאה במחתים. אני מתאר לעצמי שזה סיפור מוגזם, אבל בטח היו מקרים. שמה? שעשינו מצות מדם של גויים. זה לא סתם. אין אשן בלי אש. אין אשן בלי אש. אני גם חושבת כמו ארי, ואני מצרה על כך שהוא לא שמע על שלושת הכללים. שאתה בא עם משהו גדול, יש שלושה כללים שצריך לשמור עליהם. איתוי, איתוי, איתוי. מה הוא בא עכשיו אחרי פורים? אני החזקתי אוזניים ביד שלי החג הזה, אני חושבת יותר מרופא אוזן גרון. כן. אז מילא הקלוריות, אבל לדעת שדם של פלסטינים קטנים בתוכי, זה כבר גדול עליי. זה באמת, אחד הדברים שאנחנו... שוב, כאילו... מלמדים אותם לסנוא, זה נורא. תשמע, אף מנהיג ישראלי לא היה חושב לספר שהפלסטינים מבשלים בלילות הרמדאן לסעודת האפטר שלהם מרק מדם של יהודים. למה? אחד, כי זה שקר, ואנחנו נזרים לפעמים בעניין הזה ששקרים, ושתיים, כי גם היינו רוצים לשקר, או אותו מנהיג, היה יודע שאף אחד אצלנו לא יקנה את השטות הזו. הנכונות שם גם לשקר וגם הידיעה שיש לך מספיק קליינטים בציבור שלך שיוכלו את זה, היא מעניינת. בדיוק, זה החברים שלך, אני מחכה לבחיר לחמאס שיגיד מה יש בגפילטע פיש. הופה! זאת תהיה הסלמה. מה יש? זה לא הסלמה. זה סיבה למלחמה. מה יש, אתה יודע? גאלה. מה זה רגל קרושה? גאלה זה נקרא. כן, אבל ממה זה עשוי? מרגל. אתה לא רוצה לדעת.